רואה את הפחד שלך בעיניים ומריע את השער, הוא את נשרפת בתור שלנו, את מתפוררת. האיש הוא פה הוא אנושי. שברמה האנושית זה לא דבר שהוא נכון לעשות, וזה אנחנו כבני אדם ובעיקר בתור מדינה שמורכבת ברובה מאנשים שיודעים מה זה, אתה יודע, להיות פליט ומה זה, אתה יודע, לברוח ממקום אחר עד להגיע למקום אחר ולרצות להישאר שם, זה לא משהו שראוי לעשות. קורא על נקמה, על מלחמה, על תגובה הולמת, תשובה למכה כואבת, בורח מי אמה. Despite the government's decision to suspend deportation of migrant workers who have children born in Israel, Interior Minister Eli Yishay was quoted on severe allegations, claiming that the migrant workers are plagued with various diseases like hepatitis, tuberculosis, and AIDS. Following these events, a rally held in Tel Aviv featuring key activists and various Israeli musicians such as Tomer Yosef, Sagol 59, Kwami, and others, turned into a heated verbal battleground when rallygoers were confronted by supporters of the deportation law. לטענות שהעובדים הזרים מפיצים מחלות, צהבת, שחפת, איידס. העובדים הזרים נמצאים בבתים של רבים מאיתנו, מטפלים בהורים ובסבים, ולהאשים אותם בהפצת מחלות, זה ממש מזכיר לי פרקים איומים מההיסטוריה הרחוקה של העם היהודי. הם ידעו מראש את המטרה שלהם, שזה לבוא לפה לעבוד, והורש שמוליד פה ילד יודע מראש שזה לא חוקי לעשות את זה. יודע מראש שזה לא חוקי לעשות את זה, ובעצם שהוא עושה את זה, הוא עובר על החוק, ומדינת ישראל נותנת פה פריצה לאנשים. ממתי זה לא חוקי להביא ילדים? מרגע שהוא יודע שהוא בא לפה לעבוד במשך 5 שנים, ואם הוא יביא ילד, אז הוא יצטרך לחזור חזרה עם הילד שלו למדינה שלו. אם אנחנו מדינת חוק, אז אנחנו חוק. אי אפשר לגרש יהודים ביהודה ושומרון ולהגיד כי אנחנו מדינת חוק, ופה נכנסים 400 אלף איש שלא כחוק לארץ ופתאום אין חוק, פתאום אנחנו משאירים אותם. זה לא עובד, כשגירשו בגוש קטיף יהודים, הצבועים האלה לא הפגינו. תזדקי, את נופלת, רואה את הפחד שלך בעיניים ומריח את האשן, את נשרפת, בדור שלנו את מתפוררת. מחזיקים פה ילדים כבני ערובה, מחזיקים ילדים ילדים במצב של הם לא יודעים האם הם יישארו כאן בעוד 9 חודשים או לא יישארו כאן בעוד 9 חודשים. טוב שלא מגרשים אותם היום, אבל רע מאוד שמשאירים אותם תלויים בין שמיים וארץ, ומשאירים אותם במצב של מי שאיננו יודע אם יש לו עתיד ואיזה עתיד יש לו.